עם האילומינטים, האויב שלכם, שימו לב למה שאני מראה לכם, אני מקווה שאין פה הרבה אור, פה יושבים, אתם רואים פה את המקום הזה? אתם רואים את הפירמידות? פירמידת העל, לידה יש פירמידות קטנות, אנחנו נעשה על זה שיעור, אבל תבינו, האויב של ישראל יושב פה, יש פה מחשפים שחיים הרבה מאוד שנים, הם חפרו פה מנהרות מלמטה, הם מנסים להגיע לדוד המלך. שימו לב מה אני מראה לכם, אתם לא רואים את זה בחושך, אתם רואים את הפירמידות? זה הפירמידות, הסמל של כל האילומינטים, יימח שמם ושם זכרם, והשם, תתפללו כולם שהמקום הזה ייגמר מהעולם, כי הוא יושב, יונק מהקדושה של עם ישראל. שעם ישראל היה צריך להיות פה, אתם, לא אתם, אתם פה בעצם, כי אתם איתי, אבל אלה שלא פה, צריכים להבין על מה אנחנו מדברים. זה, פה עדיין יש, אתם רואים שזה לעומת זה עשה השם, אז זאת אומרת, אתם יכולים לראות שיש בתי כנסיות, אבל הן ריקות. עכשיו זה ליל שישי, וליל שישי חייב להיות עמוס באנשים שלומדים תורה, אבל הם בבית, אז אנחנו נעשה שיעור תורה אחר כך, ולתוך הלאה, אתם רואים, הבית כנסת ריק, אבל זה בהר ציון, ופה הנה, אתם רואים פה את המקום של המחשפים שלהם, מרכז האילומינטי העולמי. אתם רואים מה אני מצלם עכשיו? זה המקום, אתם רואים את הפירמידות? זה ברגע שכל העסק הזה ירד, תדעו שהגאולה שלכם קרובה. יכול מאוד להיות שהשם יעשה איזה רעידת אדמה קטנה, הוא מבטיח את זה. אז בשביל זה אמרתי, שבתקופה הקרובה, אם חס וחלילה, אני אומר חס וחלילה אלף פעמים, אם תהיינה אזעקות או שיגידו שיש מלחמה, אני אומר לא להישאר בבתים, לא להישאר, לצאת מהבתים. אני אמשיך את הסיור פה, רק שתבינו על מה אני מדבר, איפה יושבים אלה שהם אוכרי ישראל ושונאי ישראל, אלה שבעצם נקראים האפיפיור השחור, מרכז הפירמידה, לא רואים את זה כאן בחושך, אבל אתם יכולים לראות, זאת הפירמידה שצריכה לעוף. זה המקום. אני פשוט אמשיך בסיור פה, רק שרציתי שתהיה לכם תחושה של המקום, אנחנו נשאר בקדושה, כי את החושך הזה חייבים לגרש באור, והאור הוא רוחני. עם האילומינטים, האויב שלכם, שימו לב למה שאני מראה לכם, אני מקווה שאין פה הרבה אור, פה יושבים, אתם רואים פה את המקום הזה? אתם רואים את הפירמידות? פירמידת העל, לידה יש פירמידות קטנות, אנחנו נעשה על זה שיעור, אבל תבינו, האויב של ישראל יושב פה, יש פה מחשפים שחיים הרבה מאוד שנים, הם חפרו פה מנהרות מלמטה, הם מנסים להגיע לדוד המלך. שימו לב מה אני מראה לכם, אתם לא רואים את זה בחושך, אתם רואים את הפירמידות? זה הפירמידות, הסמל של כל האילומינטים, יימח שמם ושם זכרם, והשם, תתפללו כולם שהמקום הזה ייגמר מהעולם, כי הוא יושב, יונק מהקדושה של עם ישראל. שעם ישראל היה צריך להיות פה, אתם, לא אתם, אתם פה בעצם, כי אתם איתי, אבל אלה שלא פה, צריכים להבין על מה אנחנו מדברים. זה, פה עדיין יש, אתם רואים שזה לעומת.